בן יקיר, רואים עמוד כפחת? יהיה הכל נחת רוח לרצונו. בן יקיר, אפשר תפחד לומר, הנה אתה עוד נערך וטוב. כמו שאמרנו שהרב פונה בפנייה שלו לדור הצעיר, גילאי 10, 12, 13, 14, שלמעשה מתחיל להכניס אותם לתוך העולם הפנימי, רוצה לגלות, לחשוף בפנים את העולם הפנימי של התורה הקדושה, ומתחיל לעורר את ליבם. בן יקיר, אפשר תפחד לומר, הנה אתה עוד נער רך וטוב, אוהב לשובב מעט, אוהב לשחק עם הנערים, אם באנו אליך לעשות לך בפעם אחת, יזדקן, יושב ודומם, ולהרחק ממך את כל ילדותך, עוד די לך בכל זה. אבל תהיית גם תהיית, נער כשנותיך תישאר, מחבריך חברים טובים כערכך תתחבר אף תשחק, ועם כל זה למטרה שרעמדנו לך מראש תגיע, אם רק תדע איך לשחק, ואיך לשובב, ואם רק תאמין ותדע שהשם יתברך, מלכותו בכל משלה, ואת הכל אף את המשחק שלכם הוא יתברך רואה. כמו שמוכרח האיש לעשות צורכי גופו, לאכול ולשתות וכדומה, פן שכן בראש יתברך. גם כן קשה לכם נערים להתאפק ולשחק מפני הילדות אשר בכם. אבל גם באכילה וגם במשחק יזכור האיש, אשר השם יתברך הוא אדון העולם, והוא ברוב ומנהיגו, הוא משגיח עליו, הכל שלו וגם אנחנו שלו. כלומר, לכל גיל יש את הכוח שמתאים ופועל באותו גיל. אין אמת שבהתפתחות הנפש, בכל עשור מתחדשים הרבה דברים בנפש האדם. זה לא אותו אדם, אותו ילד בן 10, לילד בן 11. זה לא אותו אדם בן 19, לבחור בן 20. זה לא אתה בן 29, לבחור בן 30. לאדם בן 39, בן 40. 49 ל-50, 59 ל-60. בכל עשור למדתי מאבא שמתחדשים כמה וכמה דברים. למשל, דוגמה סתם, בגיל 30 כך אמר לי אבא, זרימת הדם בגוף נהיית יותר מתונה ומיושבת. לכן מגיל 30 הנטייה לרדת לעיון יותר מצויה. האדם נהיה מיושב יותר. פתאום מרגיש את האחריות יותר. אפילו בדברים האלו זה ניכר. אותו דבר, יש צורך. יש צורך שנקרא אכילה ושתייה. אי אפשר לברוח מהצורך הזה. זה צורך שנקרא אכילה ושתייה. אם לא עכשיו עוד חצי שעה, עוד חצי שעה, עוד שעה, עוד שעתיים, זה רודף. זה צורך, זה קיום. אותו דבר, יש צורך במחילה מהכבוד שנקרא בית כיסא. זה צורך, לפנות נקביו. אצל ילד זה צורך לשחק. ילד שלא משתולב ולא משחק בילדות, הוא גורר את החוסר הזה איתו. זה לא שהוא קובר אותו ונגמר. אצלנו היו אומרים שלא משחק שהוא ילד, משחק שהוא מבוגר. צריך לאפשר לו להיות ילד, והוא חייב להיות ילד. כי זה צורך. אלא מה? גם שזה צורך להכניס לו ידיעה, שגם במשחק השם נמצא. גם שאתה בחברה, גם שם השם נמצא. מי שמבין את הרעיון הזה של צורך, הוא יבין גם נקודה מהותית, למשל, אצל אישה. כמות הצרכים של נפש של אישה, היא לא תואמת כלל לכמות הצרכים לנפש של איש. אם לאיש למשל יש, דוגמה נגיד, 10 צרכים, דוגמה אכילה,
של אוכל מוכן ושתייה ובגדים גועצים ונקיים וקובסים ונגיד מזרון לשים זיכרית לשים את הראש עליה או כמה נקודות יש לצורך אם לי יש אמר שיש 10 צרכים לי אישה יש 100 וזה ברמה של אכילה ושתייה שלו ואולי גם קצת יותר כשאדם לומד את המושג צורך, הוא יכול לחסוך אלפי בעיות מהדרך שלו. למשל, אתן לכם דוגמה. תכשיטים. לנפש של אישה, המושג תכשיטים זה צורך. אז לא הרבה. זה מאבד את הטעם. בפעם, פעמיים בשנה, חייב לקנות תכשיט. מה שאומרו בגמרא, בגדי צבעונים. בגדים מכובדים, יפים, קו צעיר, מכובד, נעים לה. זה צורך בנפש. כל המושג של פרפומריה והעניינים של אישה, זה צורך. אי אפשר לברוח מזה, זה צורך בנפש. אם היא לא מרגישה צורך, סימן שמשהו לוקה בחסר. אם היא לא מרגישה צורך, יש כאן בעיה מסוימת. זה לא טבעי. זה משהו לא תקין. מערכת תקינה זה לא ככה. מערכת תקינה זה צריך להיות מסודר מאוד. רק שנייה, כולם עשו תיקון חצר, נכון? אז לפני שיעור תעשו, ברכות השחר תיקון חצות לפני. רחליה, היום אני לא עשיתי סתירה כליה כי אני סנדק. יש כמה בריתות השבוע, אבל מי שלא עשה צ'יק צ'ק יעשה, ככה לכיסא. וברכות השחר, ברכות התורה כמובן, תעשו תיקון רחליה. מתי נמשיך? אז אצל נערים יש צורך שנקרא ילדות. מה זה ילדות? המשחק, וחשוב מאוד שיהיה משחק. זה טוב לתפוס את הילד זמנים מסוים קצת ללמוד איתו, וזה חשוב ליישב את ליבו ודעתו, אבל גם חשוב מאוד לאפשר לו לפרוק מרץ. אני הייתי בחור צעיר, היו לומדים הרבה שעות ביום תורה. היה הזמן שאבא שלי חייב אותי, בדיוק אז יצא לראשונה לפני ערים. אז מדבר אתכם על 90 בערך. שנות 90. ואז אבא חייב אותי, קנה לי אופני ערים, כל יום בצהריים, איזה שעה, שעה ורבע. אז היה איזה שדות ענקים מול הבית שלנו, שעוד להם מפותחים. הוא היה לי, זו, תפס על הערים. בלשון של הילדים נקרא לקרוע את האופניים, אני לא יודע איך קוראים אופניים ברזל. אבל הוא עמד עליי. רק הייתי חוזר הביתה, התקלח, אלא עכשיו יכול עד 10 בלילה ללמוד. אבל הוא עמד עליי, הוא לא ויתר לי. אמרו לי כל לפחות שעה וחצי, שעה ורבע. אמרו לי זה בריא מאוד, צריך. מי שלא ילד בזמן הזה, נהיה ילד מבוגר. אסור למשוך את זה, זה צורך. מה שכן, אפשר לתת לו גבולות. למשל, בשולחן שבת לא משחקים. לא קמים בשולחן שבת. אפשר קובעים כמה דקות שחברו אותה, אז מתמסרים לכמה דקות שחברו אותה. בכלל זה הדרך. זה לא יכול לדרוש ממנו לבוא לשיעור, ולהיות כל השיעור איתך וכל העניינים. בסך הכל ילד, הוא לא מבוגר. הוא צריך את החלק הזה. זה צורך בנפש. מטרה גדולה זו לנו. לא לכפות אותך שתלך בדרך השם בעל כוחך, רק שגם בעצמך תרצה ללכת בו. כמו שאמרנו בשם הרב, חינוך, כשמבינו עליו השלום, הרב יורם עליו השלום, זכות להגן עלינו. חינוך זה לא אילוף. חינוך הוא הולדת רצון.
אנחנו לא צריכים לכפות אותו למהלך מסוים. אנחנו צריכים לגרום לו לרצות. אנחנו רוצים לגרום לו לחשק, לחשק גדול. והדרך לגרום לחשק גדול, זה רק האופן הזה שתנהג איתו נכון. אבל אם אדם ילך איתו בכל הכוח, במלחמה, הוא לא ישיג את התועלת. יש הרבה שגיוגים מסוים ופרקו עול חסר שלום. למה? כי הכל היה להם בלחץ ובאיומים. הכל היה בלחץ ובאיומים. אסור שזה יהיה. מצד שני גם אסור להרפות מדי. זה גם מסוכן. אתמול פגש אותי, זה ראש ישיבה חשוב. באמת ירא השם בתכלית, מדקדק במצוות. אני מכיר את הסיפור שלו. הבת שלו הגדולה, הייתה ילדה מאוד מאוד צדיקה, אבל לא יכלה לעמוד בלחץ של הבית. גם היה תמיד פערים קשים בין ההורים. אבא אומר אחד, אמא אומרת שלוש. לחץ ומרמור כל הזמן. כל הזמן מרמור. מה שלא עושים, תמיד הרגשה לא טוב. אמא אחת יצאה מהבית, ופרקה מעל הכל עול. הם לא ראו כמה פרקה עול, רק היא תפסה מרחק. הוציאה דרכון, עשה לחוץ לארץ. נעלמה. הכירה איזה גוי, התחברה איתו. כבר נולד להם ילד מהגוי הזה. איפה מנסים להחזיר את הגלגל אחורה? אולי ואולי. זה משבר קשה. השם לא יראה לאף אחד את זה. זה משבר שבא מתוך לחץ. מצד שני, אם אתה עושה תרפה, זה גם מסוכן להרפות. אבל להתוות קו, חייב להתוות קו. חייב להתוות קו, ולהתוות קו ברור. ברור כמו שמש. קו כמו שמש. החוכמה שלנו, האבות, לפתח אהבה וחיבה לילדים וחשק עצום לדרך. זה נקרא להוליד מתיקות. אם אתה תפתח, אם מחר מגיע חנוכה, ואתה כבר שבוע, שבועיים לפני מתחיל לפתח ציפייה למצווה של הדלקת נרות חנוכה. ואתה מביע התרגשות לפני המצווה. ולא מעניין אותך שום דבר בעולם זולת המצווה, מזמן המצווה. במקום שזוקף אצבע במצווה, אתה מפאר אותו ומגדל אותו. באופן אוטומט אתה גם תוליד בלב של כל הילדים אהבה וחיבה אדירים למצווה הזאת. מחר הגיע פסח, את השבועיים לפני כבר מתחיל להתרגש, לפתח את הרגש מליל הסדר, מהמצות, איזה זכות, שבוע שלם, לא לגוע בחמץ, לשמח את השם יתברך, וגם אתה מסביר להם בדרך הפנימיות, לבאר את היצע הרע שנקרא סיור בחמץ, שמפריד בין האדם לשכינה. באופן אוטומט, האדם הזה יגיע למקומות אחרים. הוא יוליד בבית יראת שמיים אדירה. הוא יוליד יראת שמיים נדירה. יראת שמיים שאין דומה לה. יראה הילאה. מחר יגיע כל דבר. איך השדר שלך? זה מה שיהיה. אתם תראו את זה בפנים. לא לכפות אותך שתלך בדרך השם בעל כוחך, חס ושלום. רק שגם בעצמך תרצה ללכת בו. כי לא בעשיותיך הטובות לבדן מסתפקים. רק שגם אתה בעצמך תהיה טוב, אנחנו רוצים כפי שאמרנו לך. רוב
בתי הסוהר, ובתי הסוהר מלאים בני אדם שבאים מבתים טובים טובים, שלחצו אותם יותר מדי, או שלא יעריכו, לא יביאו להם הערכה. לא הביאו להם הערכה. יום אחד בא אליי, סיימתי שיעור באיזה מקום, בא אליי אדם אחד, עם הבן שלו בן 14. הוא מחזיק את הבן שלו לידו, ככה מחבק את הבן שלו, צמוד אליי. הוא לי הרב, ילד הזה כשעורף, רם העללים, על מי לא עברה כוס רעתו? ככה בפנים של הבן שלו. המורים שלו כבר מיואשים. הרבנים שלו ככה, וזה ככה. שמע, דברים שאני אפילו אחרי הגב לא הייתי אומר. דברים קשים מאוד. אתה רואה לדעתי נפש, עם עיניים כבויות. שתקתי את האבא מיד. אמרתי, אתה לא יודע איזה בן מיוחד יש לך. אתה לא יודע איזה בן גדול יש לך. איזה בן עצום, אדיר. אתה ואשתך חוטאים ופושעים בילד. הזזתי את האבא, חיבקתי את הבן. אמרתי, תדע לך, אני פינה חמה בשבילך מתי שתרצה. 24/7. מזמן לא ראיתי בחור מיוחד ומוכשר כמוך, מוצלח וענוותן כמוך, ופרגנתי לו וניפחתי אותו בשבחים. למה? הרגשתי שהאבא הזה, ועוד יותר האמא, הם חיים בסריטה. יש להם סריטה עמוקה, מחלת נפש של לחץ. יש מימד של לחץ שגובל במחלת נפש, ומזה סובלים האבא והאמא הזה. וכל יום שקיים, הם הורסים את הנפש של הילד הזה. וילדים כאלו יכולים או להתאבד או להשתגע, או להיות במקרה הכי עדין פושעים. החיבוק שנתתי לו, נתנו מבט אחר לחיים. עבור חודשיים, עוד פעם בא, חזר אותו תסריט, רק מילים יותר קשות. הפעם ייבשתי אותו, השתקתי אותו. חיבקתי את הילד. כעד הזה הזיל כמה דמעות. אני הרב, אתה האדם הראשון בעולם שמחבק אותי. מה השאלה מותק? כמו בן שלי. מאז פיתחתי קשר עם הילד הזה. לשמור עליו. מה, החוכמה להגיד מחר הוא פר הכל, הוא הלך עם גויה? אבל תבינו מאיפה זה בא. אדם לא יכול לחיות כל היום תחת ממשלת לחץ. וכל מה שהוא יעשה, אני יודעת שזה לא טוב. צריך לדעת שמעריכים אותו. צריך לדעת שהוא אהוב, צריך לדעת שהוא רצוי, צריך לדעת שהוא חשוב. חייב לכבד אותו. אבא שלי, הרב יורם, היה לו תפיסה מאוד מיוחדת בחיים. היה לו תפיסה מעניינת מאוד. אתן לכם דוגמה. טבעו של עולם, למבוגר, מוזגים כמו מבוגר. ילד מוזגים כמו ילד. נגיד למשל עכשיו שולחן שבת, מגישים דגים. נגיד למבוגר, הביאו חתיכה גדולה, לילד, אומרים, הוא לא אוכל הרבה, מביאים לו חתיכה קטנה. אבא שלי לא הסכים. כמו לילד מביאים כמו מבוגר. מה, אבל הוא לא אוכל. כלומר, אתה לא מביא לו שיוכל. זה בכלל לא המטרה. אם הוא ירצה, הוא יוכל. זה לא המטרה לאכול. לא. המטרה שהוא יראה שמכבדים אותו ומחשיבים אותו כמו מבוגר. זו תפיסה שאתה לא מוצא אותה בעולם. והוא ככה היה עושה. הוא היה בעצמו מוזג לנכדים, חתיכות כמו של המבוגרים. סבא, זה גדול. בטח, כי אתה חשוב, אתה גדול. אולי היה מתחיל קידוש עד שהוא לא רואה שכולם יש להם מקום. על זה לא, פתאום למעל.
מה, הוא ילד, לא מגיע לו כבוד? זה נשמע דברים פשוטים, אבל הוא נתן מקום בנפש לכל אחד. כל אחד כזה התפתח, גדל, בהתאם. ככל שאנחנו ניתן יותר מקום לסביבה שלנו, אנחנו נצליח יותר. כדי שיהיה בהם אהבת השם, אהבת תורה, מיראת שמיים, חייב לתת להם מקום. חייב לאפשר להם, לתת להם סיכוי לגדול ולהתפתח, להתעלות ולהתעצם. וכיוון שזאת היא עיקר כוונתנו לכך, אין אנו ראשי נשים ברשום ניצוץ מחשבה ורצון לא טובים. חייבים לתת מקום לנפש, מרחב מחיה, מקום להתפתח. מוכרחים אנו להיכנס למוכחה ולבך, ליישר בך כל מחשבה ורצון שבך ולעלותם, לעזור לך לפתח את עצמך ולהתפתח, לעזור לך לעלות ולהתעלות. וכיוון שיודעים אנו שאותך מפקפק בדברינו, אוי, ואנחנו יודעים שאתה מפקפק בדברינו האלה. אתה עדיין מפקפק, אתה מהסס, אתה לא בטוח בדברים. ושואל אתה בקרבך למור, איך אפשר שממני ולא עוד, אלא שעוד נערותי אעשה אישיות גדולה כל כך, בן שעשו, בן רחומו של הקדוש ברוך הוא, כפי שהם מסיחים לי. איך אפשר שממני ולא עוד, אלא שעוד בנערותי אעשה אישיות גדולה כל כך, בן שעשועו, בן רחומו של הקדוש ברוך הוא ישתבח שמו, כפי שהם מסיחים לי, לא אבי ולא אמי, ולא אבי, היו כן. גם אני בעצמי נער פשוט, הנה, וכן גם מחשבה, קומה זה אסור לך, מאסור לנו להשאיר בקרבך. דבר השם אליך נער ישראל, עשה אוזניך כף הכסת, שמוע תשובת אביך שבשמיים לך, אשר שם בפי נביאה וחכמה בתורתו הקדושה, ואנחנו רק נלקט אחד לאחד את דבריו הקדושים, כלהבות אש אליך, מה זה תחזק לעשות ארז מארזי הלבנון שנטע השם. כלומר, הרב מתחיל עכשיו לטוע בלבנער הבנות חדשות, הבנות עמוקות, ושינוי תפיסה לחיים. אולי מדויק יותר, תפיסה נכונה לחיים. הרב מתחיל לתת לו כאן תפיסה בקווים חדים וברורים יותר. לכן אשרי אדם שלקח את הכלים האלו שלמד היום בנפש, ומתרגם אותם איך להוליד אהבה בלב הילדים. אנחנו להוליד הערכה, להוליד חשק, לשמח אותם. אנחנו לעורר בליבם חשק עצום לכל דבר טוב שבקדושה, כי זה מגדל את האדם אלף ידות. ברוך אדוני לעולם, אמן ואמן, נתברך שמו של מלך מלכי המלכים, הקדוש ברוך הוא, יברך את החברים הנפלאים, הקהל הקדוש, משכימים ומערבים איתנו, מתמידים איתנו, עסקו לשפע, קדושה ושמחה, מצוותכם וחודש החסד. בכלל זה גם כל בעלי ברכת הבנים, בעלי בכלל המזכות לראות כל בנינו ובני בנינו, תלמידי חכמים, קדושים וטהורים, צדיקים ושמחים, עושים רצונו כרצונו ועובדים אותו בלבב שלם, בנפש חפצה, וכן יהי רצון ונאמר, אמן.